כולננה, יוזמה לקידום חברה הוגנת יותר למען כל 7,700,000 אזרחי ישראל. כולנו מרכיבים את אותה תמונה, תמונה אחת מושלמת של כולננה. מאוד מאוד שמחים להיות כאן באשקלון. כולנו רוצים לחיות בחברה שהיא הוגנת. שבעצם מה זה חברה הוגנת? חברה שהיא צודקת, שהיא נותנת באמת מקום לכל אחד ומכבדת כל אחד, שכל אחד וכל אחד ירגיש בו שהוא שייך למקום הזה, ושמתייחסים אליו בצורה שהיא נאותה ומכבדת. וזה בעצם הרעיון של של הקמפיין הזה, של הפרויקט הזה. שיהיה כיפים ושיהיה שם יפים. טוב, יאללה. וכולנו משמחה לשמחה, ברוך על זה הנדסת ותרוב אצלך. הקשר בין כולננה, מה שאתם עושים פה לכנפיים של קרמבו, זה כשכולננה בעצם לוקחים בני נוער, אם זה בתי ספר ואם זה צופים ואם זה כנפיים של קרמבו, ומכולם עושים שוויון ולכולם נותנים את האפשרות לשיר, חניכים, חונכים. לכולם בעצם נותנים משמעות. יוצרים יחד מקום ומשמעות לכל אדם. זאת אומרת שכולם נרתמים ביחד ליצור משמעות לכל אדם. אני ליאור, אני בן 14.5, בית ספר אומנויות, אני אוהב לנגן, להכין דיסקים. השיר הזה מספר על החיים שלנו. לפעמים יוצא שחניכים הם מתחילים לתנועה והם נמצאים שם כבר כמה שנים והם רוצים להתקדם. וכבר היו מקרים בתנועה שחניכים הפכו לחונכים. והם גם תורמים ולכל אחד יש מקום לתורם. כולנו מדברים על השרב, כולנו צופרים ברמזור פה עכשיו. לנועם זה תנועת נוער מסורתית. בעיקרון את דוגלת על שוויון זכויות בין נשים לגברים, ומתבטא בזה שגם נשים עולות לתורה, שהן יכולות להניח תפילים. אני לדוגמה רק גיליתי לא מזמן שנשים וגברים לא מקבלים את אותו המשכורת, נגיד, בעבודה, עובדים את אותה עבודה. וזה משהו שהוא צורם. שוויון זה מתבטא גם בין נשים לגברים. גם עדות שונות, אם זה ספרדים, אשכנזים, חילונים ודתיים. אני דתייה, והם לא, הם חילוניות. והם באמת בני אדם מדהימים. ושלף חולמים שרים כאן הלילה, עוזים להשאים את אותם חלומות. מיליון פעימות שזכרה וכאב, מיליון פעימות של אותו הלב. מיליון פעימות. כן, בגלל שזה חובק את כל הארץ, אז זה מגבש יותר, וזה כל מיני אנשים שבאים ושרים את אותו שיר. אז מחברים בסוף של דבר את כל האנשים, ואני רוצה משהו אחד. שזה